שמעתם פעם על מטפל במוזיקה? תכירו את ניב, מוזיקאי מילדות עם תואר ראשון בפסיכולוגיה ותואר שני בטיפול במוזיקה. הוא מלמד באוניברסיטת בר אילן ורכז בתוכנית כלים שלובים, תוכנית שעוזרת למוזיקאים בעלי צרכים מיוחדים. ובשעות אחר הצהריים הוא מטפל בקליניקה הפרטית. נסעתי לבקר אותו ביום עבודה טיפוסי כדי לראות מה תכלס עושה מטפל במוזיקה. וככה זה נראה מהצד. הוא מגיע לאוניברסיטת בר אילן מוקדם בבוקר. מתחיל בהסבר קצר ותיאור הלוז להיום. אחר כך מתחילים בחזרות לקראת הופעה שמעלים בקרוב. למה התוכנית מצליחה? איך אנחנו יודעים שהתוכנית מצליחה? אז היא הגיעה לפה, היא לא דיברה בכלל. לא דיברה. זאת אומרת, הוציאה מילה פה, מילה שם, כן, לא, בסדר, כזה. אבל לא ניהלה שיחה או התבטאה או שיחה מאוד מפנמת. והיא עולה והיא שרה בסולו, בסולו המזלות. פעם ראשונה שהיא עומדת על הבמה בפרונט ושרה במיקרופון. ובמקומתי זה הצלחה בעצם. זה מדע. משם לפעילות קבוצתית המשלבת שיח עם נגינה. היום בבר אילן נגמר והוא ממשיך לקליניקה לקבל מטופלים. זה היה היום בחיי מטפל במוזיקה. נתראה בסרטון הבא.